אבום, בגלל הרקע שלך האינטלקטואלי, כפרופסור, כמי שהיה בסין, לנביאי ישראל היה חזון מסוים. חזון של עם ישראל כמוביל. כיום אנחנו רואים שמדינת ישראל היא לא מובילה את העולם, היא מובלת. אנחנו מחכים את הגויים. האם החזון שלך יכול לקדם את ישראל כמדינה שמובילה, שתהיה אור לגויים? הנביאי ישראל, הם עסקו בשיטה מאוד ייחודית לעומת כהני אל, כהני כנען, והפנתיון של האלילים שבסופו של דבר התבוללו לתוך האמונה העברית החדשה. אבל, וזה מתבטא באמת בעבודה של שמואל, הנביא הראשון. הוא זה שהמליך את המלך, שאול ודוד, בזה שהוא לקח רעיונות מסוימות והביאו אותם לידי ביטוי מדיני בהמלכת מלך וקביעת שיטת ניהול חברתי. זה הופך אותו, זה האב טיפוס של הנביא. אבל השתמשו בדברים מאוד ספציפיים לעומת הכהנים. הכהנים עסקו בקורבנות, בהכשרת מעגל המזון באמת, שהיו הבקר הראשונים, הבכורים, את הבכור של הבקר, של הצאן, וגם של התבואה, של החיטה, והביאו למקדש. ובמקדש השכיבו את כל החוכמות של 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 שרשרת המזון ושל המחזוריות של ההזרעה של הליקוט של הביאו גם זרעים שהיה להם בנק זרעים שבתקופות קשות חילקו זרעים גם במשך לכל הארץ וכך הכהונה השתמרה במשך מאות שנים אז ולעומת זו יצר הנביא בימי אלי הכהן והשני הבנים המושחתים שהם עסקו בדברים טמאים במקדש צץ הדמות החדש של שמואל הנביא שים לב שבשם של שמואל יש את השם אל זה האל הכנעני אבל הרעיון של היוד היווה צמח בדעותיו הוא זה שהרעיון של השם הוויה יוד היווה שהוא המרכיבים הבסיסיים של השפה העברית יוד מלשון העתיד היי מלשון הווה היה עבר וו מלשון הווה. הרעיון של הנביא לעומת הרעיון של הכהן היה עבודת השם. סוג העבודה שהיה בקורבנות התנהל דרך השפה, דרך הפועל. יש את העבודה, יש את המלאכה שבמשכן, שגם מסופר בסיפור אחר, ויש את הפעולה שמסופר בפועל של השפה העברית. הפעולה, גם יש עבודת השם בבית המקדש, במקדש, את הפעולה בשפה. והנביאים עסקו בפעולות של השפה, שהם שינו את המבנים של המונח, של השם, של היכולת לפעול לכוון את המחשבה בצורה מכוונת, בעשייה ממשית, בהתהוות, במציאות. זה קביעת סוג של תבנית פסיכולוגי. והם הצליחו לעשות זאת בשפה. ואז הנביאים הם אלופי השפה שהשתמשו בשפה בצורה מסוימת, אבל הכוונה היה פעילות חברה, לטובת הפרט, לטובת החברה, לטובת הצדק, והפעילות חברתית נאורה.
זה היה העבודה של הנביא. וזה לעומת הפילוסופים ולעומת הכהנים. הנביא שאף להביא השפעה טובה למען הפרט, לחיים. וזה גם, הרעיון הזה התפרס מעל כמה מאות שנה בישראל, של הנבואות והממליכי, של המייצאים למלך, שנהיה לטובת העם, והחזון של לטובת הפרט ולטובת בסוף הגאולה הפרטית של כל אחד, איש תחת גפנו ותאנתו ואין מחריד, ושיהפכו, שיקטטו חרבות לעיתים וחנינותיהם למזמרות. כל הרעיון הזה הוא לא צץ מאצבע, אלא זה מורשת של מאות שנים של תובנה משפטית ותעשייתית, לקחת את המילה ולהפוך את רעיונות ולהפוך את כל המשאבים של מלחמה, להפוך אותם לכלי שלום, לכלי סגסוג של הפרט, לגאולת הפרט. אלה דברים שיש לנו בתוכנו, במורשת שלנו, להפנים. אז הם מה שנקרא low hanging fruit, הם פירות בשאלות לנו לקטוף. אז אנחנו צריכים פשוט להבין את מה שבפנינו. זו עבודה מאוד פשוטה, וחבל של פוליטיקאים ישראלים לא משתמשים בזה. ואני חייב להגיד לך, אני לא מתלהב, אני לא הדוגמה הכי טובה של מה שאיש ציבור צריך להיות, אבל גם הם לא פועלים כמו שצריך. אף אחד לא פועל. גם השופטים לא פועלים כמו שצריך. אם שופטים רצו לעשות שינוי כאן, היו יכולים, היו האנשים הסלברים של המדינה, היו אוהבים אותם, היו עושים מהם תמונות על הקיר. אם היו מפסיקים את השיטה ואומרים, רבותיי, צריך להיות חוקה למען הפרט, תקבעו, תסבירו לתוך שבוע למה אין חוקה למען הפרט, והיו קובעים את זה. למען הפרט, זה שלא נאמץ כל חוקה, חס ושלום, שלא נאמץ כל חוקה, אלא חוקה למען הפרט ומגילת זכויות הפרט, דברים שישימו את הרצון ושביעות הפרט למרכז מלאכת עובדי המדינה.